שלום וברכה. היום יש לנו כמה דברים שאנחנו עושים. אחד, אנחנו מסכמים את עבודת הסיור. אני רוצה שבשיעור שלנו יהיו לנו חלקים שבו אתם תפעלו לבד, שזה יהיה סדנה. אני אלמד אתכם איך עובדים באקסל. כבר התחלתי אתמול. אני רוצה שכל אחד יהיה לו חוברת מקושרת אליי. רק אליאור ואריאל שיתפו אותי בקישור. אז אני מבקש, אחרי שאתם עושים את החוברת שלכם, תשתפו אותה. אני אזכיר עוד הפעם איך עושים את זה לטובת אלו שלא היו אתמול, ויהיה להם יותר בקלות לעשות את הדברים. אז אני אתחיל עוד הפעם מההתחלה, אבל בקצרה, כי את רוב הדברים כבר לימדתי אתמול. אז ככה, נכנסים לעבודות כיתה בקורס שלנו, בביולוגיה, ובתוך הקורס הזה יש לנו את הסיור בחולות ניצנים. אנחנו נכנסים לסיור בחולות ניצנים, כאן למטה, ובתוך בסיור בחולות ניצנים יש לנו את הנתוני סיור לחולות ניצנים. אתם לוחצים עליו, ואז נפתח לכם הקובץ הבא, שזה הנתונים. אתם מקלידים כאן את הנתונים שלקחתם מתוך הקבוצה, בעיקר הנתונים המתמטיים. אחר כך אנחנו מקלידים את הדברים האחרים, קודם כל את הדברים המתמטיים. למשל כאן, עוצמת הרוח, אז לא מדדנו אותה ב-0, 1 או 2, מדדנו אותה בכמש, אז כותבים כמש. עכשיו, אלונה, את לא היית בשיעור, ואת צריכה להצטרף למישהו ולעבוד איתו על הנושא של נתונים. אז אני מציע שתצטרפי, בוא נגיד ככה, לאריאל. אריאל, זה בסדר? אריאל? כן. אז אריאל, את תקחי, אלונה, תביא יחד עם אריאל. עם מי עוד עבדת, אריאלי? מה זאת אומרת, עם מי עוד עבדתי? מי היה לך בשטח? עם מי עבדת בשטח? עם נשאר? לא, עבדתי עם אליאור. עם אליאור? אז אתם תהיו שלושה בשלב זה, בסדר? אריאל, אליאור. אבל בכל מקרה יש לנו את אותם נתונים בחוברת, מה ההבדל? בסדר, לא משנה, אבל היא תהיה בקבוצה שלכם. חשוב לי שתהיה בקבוצה שלכם. בסדר? אוקיי, אז פה אם כתבנו למשל רוח, אז אני חוזר, אז פה ברוח אנחנו כותבים כמש. כל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו חוברת משלו, אז אולי דילגתי על שלב, הנה השלב שדילגתי עליו. אחרי שהגעתם לחוברת הזאת, אתם עושים קובץ, יצירת עותק, וביצירת עותק אתם מקבלים את האפשרות, במקום לכתוב עותק של, אתם מוחקים את המילים האלו וכותבים את השם שלכם. גילת, פשוט להמשיך לכתוב מה שכתבנו אתמול? כן, אבל רק רגע, בבקשה. אחר כך, חוץ מאליאור ואריאל, שלא שיתפו אותי, שחוץ מאליאור ואריאל ששיתפו אותי, ישר לא שיתפו אותי. אז את תשכחו לשתף אותי. אתם צריכים לבדוק באיזה תיקייה אתם עושים את זה, מאיפה אתם שמים את הדברים, אל תשכחו לעשות. אז זה הסבר של איך לעשות תיקייה, ואתם מקליטים את זה. החלק שאני עושה אותו עכשיו, זה החלק של העבודה באקסל, ועל זה אנחנו ניקח כמה דקות. אנחנו הולכים לעשות כמה טבלאות באקסל, לא הרבה, אבל כן כמה טבלאות, כאן הראיתי לכם אתמול איך מעתיקים את זה, זה לא משנה איך אתם מעתיקים, אתם יכולים לעשות את זה בכל דרך שהיא, אני אפתח גיליון חדש כדי שיהיה לנו אפשרות לראות את היתרונות ואת החסרונות בהעתקה, אני אראה לכם כמה דברים שקשורים לאקסל באופן כללי, ואלינו באופן פרטי. אז אני אפתח פה עוד קובץ אקסל, כדי שנוכל לעבוד עליו, ובו אנחנו כותבים את הטמפרטורות. אנחנו עושים בשלב הזה רק את הטמפרטורות, אחר כך נעשה דברים אחרים. אז אנחנו כותבים את העומק שלנו. בעומק שלנו אנחנו בדקנו אותו בסנטימטרים. תמיד סנטימטרים, שזה היחידות מידה, הם יופיעו בסוגריים או בצורה של פסיק. כלומר, אנחנו לא נשים אותם בהגדרה אחרת, וזה יופיע רק למעלה. בעמודה הראשונה, מה שנקרא ציר A, תמיד זה יהיה ציר ה-X. כדי שיהיה לנו סימן בהתחלה, אני כותב כאן X בהתחלה, שנדע שהטור הראשון הוא ציר X. אז זה העומק בסנטימטרים, אז היה לנו פני הקרקע זה 0,
היה לנו 5 סנטימטרים, והיה לנו מכילה שזה 20 סנטימטרים. נראה לי שזה מה שהיה. אחר כך יש לנו פה טמפרטורת האוויר, בכמה אפשרויות. יש לנו טמפרטורה של פני קרקע, אוויר, בעומק 10, בעומק 10 או בעומק 5, לא זוכר כבר. אוקיי, נניח שזה 10, אני לא זוכר מה זה. מה בדדו, 10 או 5? 10 סנטימטר. 10, אז תודה רבה. אוקיי. זה טמפרטורה של האוויר, וזה הטמפרטורה של פני הקרקע. רגע, רגע, סליחה, טעיתי פה משהו, אני כבר רואה מה טעיתי. אוקיי, פני הקרקע זה יהיה 0, סליחה, טעות שלי בהקלדה. פני הקרקע זה 0, אחר כך יש לנו עומק. עומק 10 סנטימטר, והדבר הנוסף זה יהיה מכילה, זה 20 סנטימטר. אני טעיתי בהגדרה שלי בציר ה-X, זה לא עומק 10 סנטימטרים, אני מבקש לסליחתכם, זה נתון אחר, זה יהיה שעה. ציר ה-X זה יהיה שעת מדידה. ובשעת מדידה היו לנו כמה שעות מדידה, שעת מדידה אחת הייתה לנו, נדמה לי, בצהריים, בספירה 13, אם אני טועה. זו הייתה שעה? אליאור? מה אתה אומר, גלעד? לא שמעתי אותך, זה יצא לי שליבה. איזה שעה אתה מדדה הראשונה? של... רגע. אחד, המדידה הראשונה בתחתית הדיונה הייתה בשעה אחת. כן, בתחתית הדיונה, שעות האור אחד, כן. אז השעה הראשונה זה 13, ושימו לב, ברגע שכתבתי 13, אני קצת בבעיה, כי המספר שהוא כותב לי, הוא צריך להיות מוגדר כמספר. אני עכשיו בודק את זה בצורה הבאה. קליק ימני, ובקליק ימני יש לי אפשרות לראות איזה תא יש לי. אני הולך פה לעיצוב תאים, לוחץ על עיצוב תאים, ועכשיו צריכה להתדלק לי חלונית, הנה, אוקיי, שימו לב שזה נדלק לי חלונית של HHMM, שזה אומר hour ו-minute. בסדר? אתם רואים hour ו-minute, זה נדלק לי לכאן, זאת אומרת שאני בסדר. אם זה לא נדלק לכם, זה יכול לעשות לכם בעיות. הלאה. השעה הבאה שמדדנו, מה הייתה השעה? אור? אור, מה הייתה השעה הבאה חוץ מאחת? 3. 3. השעה הבאה הייתה 3, והשעה אחריה הייתה? אין, לא היה שעה אחריה. היה, היה. לא, ב... היה. בתחתית הדיונה, בשעות... הבאתי רק עכשיו את הדפים. 1, 3 ו-4.43. 4.43. בתחתית הדיונה היה 3 בדידות? לא חשוב, אליאור. אוי, אז לי יש רק 2. אריאל, תשלח לי את זה, בבקשה. אוקיי. אריאל, שלח לי את האחרון, אריאל. אוקיי, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עורכים את הגרף. שימו לב, אנחנו עושים את זה בצורה הבאה. יש לנו פה שעה, ויש לנו פה טמפרטורה של האוויר. אני מסמן רק את שתי הטורים האלו. כאשר ציר X זה צד ימין, והציר שלידו זה ציר Y. אני מגדיר את זה כדי שנוכל לראות טוב איך אנחנו עושים את זה. הוספה, פותחים תרשים, ואני יכול לבחור תרשים עם ציור. ככה זה נראה. אתם יכולים לראות שלאורך הזמן יש לנו עלייה. אני אבקש מכולם, ללא יוצא מן הכלל, לבצע את הפעולה הפשוטה הזאת, פשוט להעתיק את הטבלה כמות שהיא, ולבצע. אחר כך אתם תמלאו את שאר הדברים שאתם צריכים. כדי שאני אוכל לראות אתכם, אני מאפשר לכל אחד מכם לשתף מסך, וכשאני אעבור אצלכם בקבוצות, אתם צריכים להראות לי את מה שעשיתם. בסדר? אני מחלק אתכם כל אחד לקבוצה, מי שרוצה את הנתונים מעתיק מהדף שלו, מי שרוצה מצלם את הלוח עכשיו, אני רוצה לראות אתכם מציירים את הגרף הזה. בסדר? המשימה ברורה?
לישר, ליה, נויה, בסדר. אז אם המשימה ברורה, אז אני מחלק אתכם עכשיו לקבוצות. רגע, גלעד, להעתיק את צד ימין או את שמאל? את שמאל, נכון? את צד ימין, רק את החוברת הזאת, רק את זה. בסדר, רק לעשות שני טורים. זמן מדידה וטמפרטורת אוויר. זה הכל. אני רוצה לראות שאנחנו מצליחים. העתק נתונים לאקסל, וצייר גרף כמו שלימדתי אתכם. בסדר? למישהו יש שאלות לגבי איך לצייר את הגרף הספציפי הזה? אוקיי. אז אם אין לכם שאלות, אני מחלק אתכם עכשיו לחדרים, וכל אחד מאיתנו יצטרך לצייר את הגרף ולהראות לי זה בשיתוף מסך. אוקיי, עברתי אצל חלק גדול מכם. מישהו לא הצליח לעשות? מישהו נתקל באיזושהי בעיה? אני. אוקיי, בסדר. גם אני נתקלתי. מי עוד? אני. אני פשוט רוצה לדעת איך הופכים את זה לגרף. בסדר, לאט לאט, אוקיי. אז יש לנו בעצם שלושה ש... רגע, גלעד, עכשיו אחרי שעשיתי את האחד, את הטמפרטורת האוויר ואת השעות, מה אני עושה הלאה? וואלה, עכשיו אנחנו רוצים ללמד את השלב הבא. בסדר? אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים לשלב הבא שלנו. אנחנו ממשיכים את הגרף, ומה שאנחנו נעשה, שאני אתחלק לקבוצות, אני אחלק אתכם משני קבוצות. אלו שרוצים לשמוע שוב את ההסבר וצריכים תמיכה, ולאלו שכבר התקדמו. אני אחלק את זה פשוט בצורה אחרת. אוקיי, השלב הבא זה להעתיק את הנתונים שיש לי של שאר חוברת. אני מעתיק את הנתונים כמו שיש לי פה. זה במקרה שלנו 22, אתם יכולים לעשות זה יחד איתי כדי שיהיה לכם קל. 19, 16, ובעומק 10 סנטימטר זה 20. 20 ו-18, ומכילה זה 19, 19 ו-18. אחרי שביצעתי את זה, יש לי אפשרות להרחיב את הנתונים שלי לגרף כולל. מה שיש לנו פה זה רק גרף חלקי. עכשיו אני אראה לכם שתי אפשרות. אפשרות אחת היא לסמן את הכל מההתחלה, ושימו לב, אני לא לוקח את הכותרות, לסמן מההתחלה את כל המספרים, כך שציר ה-X, שזה השעה, תמיד מצד ימין, הוספה, וגרף. קיבלתי המון המון קווים אחד ליד השני, וזה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה לסמן גם עם הכותרות, כותרות. הבעיה היא שאם אני עושה עם הכותרות, הרבה פעמים המחשב מאבד אותם בצורה שונה, והוא יכול לעשות כל מיני ציורים מוזרים. ולכן אני לא עושה תמיד עם הכותרת, אלא בשלב השני, אם זה מסתדר, מסתדר, לא מסתדר, חוזר לקודם. עוד הפעם, הוספה וציור גרף. עכשיו שימו לב, מה ההבדל בין הציור הגרף הראשון לשני? הציור הראשון, הגרף הראשון, נתן לי בעצם סדרה אחת, ב-2 וסדרה 3 ב-4. כלומר, קיבלתי סדרות. לא קיבלתי כאן פירוט מהם הסדרות. לעומת שהלכתי עכשיו וסימנתי את הכותרות, קיבלתי שיש לנו סדרה של אוויר, סדרה של פני קרקע, סדרה של עומק, 10 סנטימטר ו-20 סנטימטר. זה הרבה יותר מסודר. אני תמיד עושה בשיטה הראשונה, לראות שהגרף עובד. אם זה עובד, אז אני מנסה גם את הכותרות. עד כאן השלב של האלימות של לעשות את הגרף. עכשיו, השלב הבא זה לסדר קצת את הגרף. אז כל הגרפים האחרים לא מעניינים אותי בשלב זה, כי מה שצריכתי לעשות לי. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מסדרים אותו. הגרף הזה הוא מאוד מאוד לא קרי, מכיוון שכל הנתונים שלו מתרכזים באזור אחד, והאזור הזה לא מאפשר לי לראות הבדלים בין הנתונים. שימו לב, הכל נמצא פה. אני חושב שמצאתי דרך יותר
פשוטה לעשות. דבר ראשון, לדעתי צריך גרף עמודות כאן. כי מודדים כאן טמפרטורה של דברים שונים, ולכן אין כאן איזשהו מגמה קבועה. דבר שני, אין צורך לעשות את כל ההעתקות וההיפוך של הטבלה. אני פשוט העתקתי את עכשיו, ממש עכשיו, העתקתי את הטבלה מהחוברת, עשיתי פשוט העתק הדבק והצלחתי להפוך את זה לגרף עמודות. טוב, אני קודם כל שמח על ההערה שלך, אבל אני... זה משהו שלא למדנו, אז תכף אני אתפס את זה, בסדר? אוקיי? אני שמח שאתה אמרת, כי זה מאוד חשוב לי. אז לרגע מה שהראל אמר, נשים אותו בצד, אחר כך אנחנו נתייחס אליו בהרחבה. אני רוצה להתייחס לראות את המיקוד שיש לי בתוך הגרף, המיקוד הזה לא נותן לי איזושהי התבוננות נכונה. ולכן מה שאני רוצה לעשות, זה לדעת למרכז את הגרף, כך שבעצם כל הנתונים שמופיעים לי כאן, ייעלמו, אני לא זקוק להם. וגם הטמפרטורות שאני לא דן בהם, גם כן ייעלמו. אז עכשיו אני עובד לשיפוץ הגרף, ואני מתחיל לדבר הבסיסי. לחיצה על ציר ה-X, לחיצה על ציר ה-X, כך שהיא מדליקה כאן מלבן, מאפשרת לי עכשיו לעשות את הפעולה עם קליק ימני של הפיכת הציר. בואו תסתכלו, אני לוחץ על הנתונים בציר ה-X, מקבל לידי לחצן בעכבר אפשרות לעיצוב ציר, לוחץ עיצוב ציר, וברגע שלחצתי עיצוב ציר, נפתחה לי האפשרות בצד שמאל, לסדר ערכים בסדר הפוך, אני פשוט מסדר את ה-V, מסיר אותו, ואז כל הגרף הופך לי לצד השני. בסדר? עוד הפעם אני אחזור על הפעולה הזאת, ומי שיכול לבצע את זה יחד איתי, מצוין. עוד הפעם. ציר ה-X, אני הולך אליו עם העכבר, מסמן את המספרים, קליק ימני, מקבל עיצוב ציר, גולה למטה, וכאן ערכים בסדר הפוך, אני מסמן אותם בהתאם למה שקיבלתי מקודם. בסדר? זוכרים? כאן יש לי אפשרות להפוך את הצירים על ידי V או הסרת ה-V. זו האפשרות שאני רוצה שנעשה אותה עכשיו. אבל לפני שנעבור להמשך הגרף, אני רוצה להתייחס לרגע מה שאמר אריאל. ההערה של אריאל הייתה הערה מאוד מאוד חשובה. אריאל הציע לעשות גרף של עמודות. ואני רוצה לבדוק האם באמת מתאים לנו גרף של עמודות. בואו נסתכל לרגע בציר ה-X. רק שנייה, אריאלי. כן. אני מסתכל לרגע בציר ה-X. מה יש לי בציר ה-X? יש לי שעות. שעה היא בעצם מדד שיש לו קשר בין אחד לשני. כלומר, אני יכול לקשר בין השעות. אין לנו מצב שבו אני מגשר אותם בצורה שהן לא קשורות אחת על השנייה, אלא יש להם רצף של נתונים. מכיוון שיש רצף של נתונים, ואני אכתוב את זה כאן, רצף של נתונים, זה נותן לי אפשרות לבצע גרף רציף. ולא גרף עמודות. גרף עמודות אומר שאין קשר בין המרכיבים. אבל מכיוון שכאן הזמן הוא נתון רציף, אחרי הדקה הראשונה מופיע הדקה השנייה וכן הלאה, לכן בחרתי כאן לעשות גרף שהוא גרף רציף, ולא גרף שהוא גרף בדיד, כמו למשל עמודות. בדיד זה משון בודד. כי לזמנים פה יש קשר. כן, אריאל. אבל בין הזמנים הם על ציר ה-X, אבל בין הטמפרטורות השונות של האוויר, של פני הקרקע, ביניהם אין קשר. לכן אם אתה עושה פונקציה שהיא בעצם מראה לך שבשעות שונות היה מין... אוקיי, ראיתי מה עשית, פשוט לא משנה. אצלי יש גרף לכל שעה, ואצלך יש גרף לכל עומק. אוקיי. אז אצלי פשוט יצא שעמודות יותר.
זה למצוא שלכל העומקים יש מכנה משותף, כולם מודדים בסנטימטרים. הראשון זה 0, אחר כך זה 10 ואחר כך 20. גם כאן זה רציף. כלומר, יש רציפות בציר ה-X, ויש גם רציפות בציר ה-Y. אם הייתי כותב רק פני קרקע, עומק ומכילה, אתה צודק. אבל אני הקפדתי לכתוב 0, 10 ו-20. כתוצאה מזה שכתבתי 0, 10 ו-20, זאת אומרת, גם בציר ה-Y יצרתי רצף. זאת אומרת, יש לי רצף גם בציר ה-X וגם בציר ה-Y, ולכן אנחנו מדברים על גרף רציף. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו... לא, כן, פשוט יצא אצלי שלאורך יש לי את העומקים, ולרוחב יש לי את השעות, ובגלל זה גרף עמודות היה יותר. לכן אתה לא היית צריך לעשות הפיכה, ולכן אני ביקש ממך לעשות הפיכה. מה שאנחנו עושים עכשיו, אני מחלק אתכם לשתי קבוצות, לא כמו שעשיתי קודם, אלא אנחנו מתחלקים לשניים, כאשר כל אחד יהיה בקבוצה שמתאימה לו. אני אחלק את זה אקראית, אני אכנס לקבוצה אחת ואני אשאל מי רוצה להיות בקבוצה הראשונה או מי שנייה. הקבוצה הראשונה היא תהיה קבוצה שבו אנחנו נעשה חזרה על הדברים. הקבוצה השנייה תהיה הקבוצה שבו אנחנו נתקדם הלאה. סך הכל אנחנו נעשה את הפעילות הזאת כ-10 דקות. אז בואו נראה. לישאר, האם אתה רוצה לעשות חזרה על הדברים? רגע, איזה דברים? איך לצייר את הגרף. כן, רק על הגרף אני... מצוין. יעל, האם את רוצה לעשות חזרה? איך לצייר את הגרף? לא. לא. את עושה המשך. נויה, האם את רוצה לעשות חזרה על איך לצייר את הגרף? כן. אוקיי, מצוין. אלונה, האם את רוצה לעשות חזרה לצייר את הגרף? כן. מצוין. הלאה, יעל, יעל כבר שאלתי. אור, האם אתה רוצה חזרה איך לצייר את הגרף? כן, אני אשמח. מעולה. אריאל, האם אתה רוצה חזרה איך לצייר את הגרף? ומה האלטרנטיבה? להמשיך הלאה ולשפץ את הגרף. אופ, סליחה. האופציה השנייה היא כבר להמשיך לכתוב את הכל באקסל, אז אני גם לא צריך, גלעד, אני יכול להמשיך באקסל לבד, אני הבנתי את כל זה. אוקיי, מצוין. אריאל, מה אתה רוצה? אני חושב שהסתדרתי. מצוין. אז אריאל, אור, אליאור, הבנתי. בסדר, אז אני מחלק אתכם לקבוצות. גלעד? כן. הוספתי את ה... סיימתי את הטבלה, רק אתה יכול להזכיר לי איך עושים היפוך של הטור לאורך לטור והשור על הרוחב? אורך לרוחב? כן, אני מראה לך. כן. כאילו איך אני מחליף בין השעות לטמפרטורות. אוקיי. אז מה שעושים בדרך כלל זה ככה, אבל אז צריך לבדוק על הצירים. אנחנו מעתיקים את הנתונים כדי שיהיה לנו אפשרות להראות את ההדגמה. אני מעתיק את הנתונים, קליק ימני, קופי, העתק, מגיע למקום חדש, מקפיד שציר ה-X יהיה ממש צמוד בטור A,
הדבקה, ויש לי פה אפשרות לחילוף נתונים. רגע. הנה, פה, בפינה הימנית למעלה, בפינה השמאלית. כן? ואז הוא מתחלף. הלו? בצע חילוף. טוב, השלב הבא, אחרי שביצענו את זה, אנחנו חוזרים אל הגרף ורוצים לצמצם רווחים. אין לי שום סיבה שיהיה לי מ-0 מעלות עד 25. כי אני מדעתי בסביבות מ-16 עד 22. אני מגיע לנתונים שבציר ה-Y או בציר ה-X, לוחץ עליהם קליק ימני, קליק שמאלי פעמיים, ואז נפתח לי עיצוב סיר. המינימום שאני זקוק אליו, זה מה שיש כאן בגרף, זה 16, אני כותב 16. המקסימום שיש לי עליו זה 22. כתבתי 22. שימו לב, עכשיו הגרף מתמקד במה שביצעתי. אותו דבר עושים גם לגבי ציר ה-X. לוחץ עליו, מקבל מלבן, לוחץ עליו פעמיים, ויכול עכשיו לקבל את הערכים שלו, את המקסימום ואת המינימום. בסדר? יש לנו פה את הערכים. הנה הערכים. המינימום שלי לא צריך מ-0, 0. 0, 0, זאת אומרת חצות. אני צריך משעה שהתחלתי בה את המדידה, השעה הייתה 13. אז במקום 0, 0, אני כותב, השעה פה, רגע, לא, זה לא פתח את השעות, רגע, אני ארצה עוד הפעם. לא, זה לא פתח את השעות, שנייה. מעניין, הוא לא פותח פה את השעות, משום מה. הוא לא מאפשר לפתוח את השעות. הנה, מספר. זה התבנית. לא יודע למה הוא לא משנה את השעות. טוב, פה תנסו לעשות את זה קודם כל עם הטמפרטורות, ותכף נבדוק לגבי השעות מה עושים. בסדר? אז אני מוריד רגע את השיתוף מסך, ואתם תנסו לעשות עם מי שמצליח. גלעד, אני סיימתי לעשות את הכל כבר. כן, צמצמת גם את השעות? מה זאת אומרת? למה שצריך, רגע, אני אבדוק, אני לא סגור על זה. נראה לי כן, צמצמתי. כן, כן. אז בוא תראה לנו איך שזה נראה אצלך. רגע, איך אני עושה את זה, ככה? תעשה שיר סקרין. תגיד לי רק שאתה רואה, גלעד? גלעד, רואים? כן. אז אתה לא צמצמת את זה, לא צמצמת את הכל. אתה רואה שם שעות? למה, הנה. יופי. צמצמתי. מצוין, יופי. גלעד, אני עשיתי את כל הטבלה, אבל בגלל שהלוקס הוא מבחינת פרופורציות, הוא מספר הרבה יותר גדול, הוא הופך את הגרף למאוד לא פרופורציונלי. זאת אומרת שיש לך גרפים שהם בטווח מסוים, ואז באחת השעות היה מצב שהיה 500 לוקס, ואז הוא מזנק למעלה, ואז יוצא שכל הגרפים בטווח קטן, ויש עוד גרף אחד שהוא על כל על כל okay. המסך. אתה צודק לחלוטין. אתה צודק לחלוטין, ואנחנו נתייחס לזה עוד רגע. כי קורא אני יכול לעשות לך שיתוף מסך שתראה. רגע, גלעד, מה שאני עשיתי זה בסדר? זהו, סיימתי כאילו? רגע, חכה, אנחנו עוד באמצע סיור, לא סיימנו אותו, יש לנו עוד שעה, אל תדאג, רגע, לאט לאט. מה שאריאל אומר, זה שהוא בדק את מדידת האור. אז פה יש לנו את השעות אותו דבר, ומה שאריאל אומר, זה שפה הוא כתב את היחידות של המדידה.
נניח שיהיה לנו פה 500... איך יכול להיות? זה אפשר לעשות את זה גילה שלנו? רגע. אבל אריאל אפשר לעשות את זה. רגע, אליום. חכי רגע. היה 545 ו-5. אוקיי. עכשיו שימו לב, מה שקורה פה בגרף הזה, אם אני לוקח את המדידה של השעה ומדידה של האור, ומנסה עכשיו לצייר גרף, אני באמת מקבל גרף... זה לא אותן יחידות מידה בכלל. כן, אבל זה לא משנה, אני מסמן רק אותם, זה לטמפרטורה. שימו לב, מקודם מה שעשיתי זה רק לטמפרטורה, עכשיו אני עושה את זה למידות הלוקס. אני בכלל לא שם אותם באותו מקום. אני מקבל אמנם גרף שאין בו הרבה פרטים, אבל הוא נראה משהו כזה. פה יש לנו כמובן את מידות הלוקס. אם אני אכתוב כאן את היחידות שלנו, של הלוקס, אז הוא יופיע גם אצלנו בגרף, ונוכל לראות שהוא מופיע כאן את היחידות עצמם. אופס, מה עשיתי? הוא הגדיר אותם כמספר. זה הבעיה עם הכותרות, לפעמים הוא מגדיר את זה כמספר. אז ללוקס לעשות גרף נפרד? בטח, גרף נפרד לחלוטין, כי זה גרף אחר. טוב, יש לנו עכשיו, אחרי שציירתי את הגרף עם הטמפרטורות, והשלמתם את כל הנתונים, אנחנו עוברים לחלק השני של השיעור, ובחלק השני של השיעור אנחנו עושים משהו אחר לחלוטין, אנחנו בעצם מתכוננים למעבדות. ומה שאתם צריכים לעשות עם מה שעשיתם עד עכשיו, פשוט לשתף אותי בקובץ שעשיתם, אריאל עשה וליאור עשה, ואני יכול לראות, אבל שאר האנשים לא עשו את זה. ואחרי שתגמרו לשתף אותי, אם תרצו לשאול את זה, אז יהיה הכי טוב. בכל מקרה, אתם צריכים להעלות את זה כמטלה. יש לנו מטלה של הסיור, ומטלה של הסיור, חלק מהמטלה שלה זה להעלות את הגרף אקסל, ואת הקישור של מילוי כל הנתונים. אז בינתיים, גלעד, אתה רוצה גרף רק של הטמפרטורות? רק של הטמפרטורות, גרף של הטמפרטורות, והדבר השני שאני רוצה, זה השלמת הנתונים. בסדר? אז מה שאתם תעשו עכשיו, אתם ממלאים את כל הנתונים, ואתם משתפים אותי, כאשר אתם ממלאים גם את הנתונים של הגורם הנבדק, המכשור הבדיקה, אופן הבדיקה, את כל מה שצריך כאן, אתם מעתיקים וכותבים. בסדר? אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, אבל כשאנחנו נצא להפסקה, אנחנו נתחלק לחדרים, בעוד 5 דקות, נניח ב-5 דקות זה יצא, נניח 5 ל-4, ב-5 ל-4 אתם נמצאים בחדרים ומשלימים, אני אכנס חדר-חדר ויבדוק אתכם. אז עד 5 ל-4 יש לכם הפסקה, ב-5 ל-4 אתם נכנסים ומתחילים למלא את הדברים, אני מחלק אתכם לחדרים כבר עכשיו. שאלות יש? יש לכם שאלות? טוב, אז לא. אנחנו עושים עכשיו להפסקה, ורק אחר כך אנחנו... כרגע אתה רוצה גם רק את הדיון הבאות? אנחנו ממלאים את כל הנתונים שהיו לנו. לא, את כל הנתונים מילאתי, אבל מבחינת גרף, אתה רוצה כרגע רק גרף של... רק את זה, רק את זה, לא צריך גרפים אחרים. בסדר? אוקיי. גרפים אחרים לא רוצה עכשיו בשלב זה. אני מחלק אתכם לחדרים ותצאו... אתם מעלים אותם לכאן. לתוך הכיתה שלנו, רגע, אנחנו בכיתה י' א'. גלעד, אתה יכול לראות איך הופכים את הציר? כן, עוד רגע אני אראה פעם איך הופכים את הציר. נכנס בעבודות כיתה לסיור ניצנים, אוקיי? בסיור ניצנים אתם רואים שזאת מטלה. פשוט נכנסים לכאן ומעלים את המטלה. אתם יכולים לראות בצפיות במטלה, אתם יכולים לראות אותה ולהעלות לכאן את הנתונים. פשוט מעלים את המטלה לכאן. בסדר? שאלות לגבי זה? טוב. אני רוצה להראות איך הופכים את הנתונים, ואני רוצה רק לגעת בסוף השיעור בנקודה שאליה אני רוצה להגיע לקראת המעבדה ולקראת הביוחקר. אז אני אשתף עוד פעם את המסך.
ואני אשתף אותו עם הקובץ אקסל. איך הופכים את הנתונים? מסמנים את ציר ה-X, לוחצים עליו קליק ימני, שהוא עדיין מסומן כריבוע. רגע, עכשיו הוא ברח לי הסימון בריבוע, הנה. שום עכשיו הוא לא נותן. הנה, פה זה הנתונים. ציר מלבני, קליק ימני, עיצוב ציר, ואז בעיצוב ציר יש לי אפשרות לשנות ערכים בסדר הפוך או בסדר לוגריתמי, או בסדר ישר. אז פה משנים את ה-V. סבבה, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של השיעור, ואנחנו מסיימים אותו בערך עוד 10 דקות. זה הכנה למה שנקרא ביו-חקר. אנחנו נמצאים בביו-חקר, רק שנייה. דוד, אני אחזור אליך יותר מוכר, בבקשה. תודה. תודה. אוקיי. אז יש לנו פה תערוכה, שהיא תערוכה של תופעות ביולוגיות. מה שאנחנו נעשה, אנחנו עושים מחנה למעבדה ומחנה לביו-חקר. אנחנו נעבור על התערוכות הביולוגיות, ועל כל תמונה ותמונה שיש לנו מתוך התערוכה הביולוגית, אנחנו ננסה לתאר את התופעה שאנחנו רואים. מה שאתם עושים, אתם פותחים דף במחברת, או דף וורד, מה שאתם רוצים, מה שנוח לכם, ובו אתם כותבים את התמונה, מה שיש בתמונה, ולתיאור התופעה. פשוט תמונה ותיאור התופעה. זה צריך להראות משהו בסגנון הזה. קובץ וורד, או כל דבר אחר. ופה אתם כותבים הכנה לביו-חקר. זה יכול להיות במחברת גם כן. ופה אתם כותבים טבלה. מי שרוצה לסדר טבלה, אז פה הוא מסדר אותו בצורה הבאה. יש לנו תמונה ותיאור. בסדר? זה מה שאתם צריכים לעשות, תמונה ותיאור. התמונה שלנו הראשונה זה של גזר. ובואו ננסה לראות מהם הבדלים בין המערכות בתיאור שלנו. אז בואו ננסה לראות את אם אתם רואים את ההבדלים, או האם אתה רואה הבדל בין שני הגזרים? אחד גדול יותר. אוקיי, יפה מאוד, נכון. גדול יותר והגוון שלו, אוקיי, שנייה, אני אהיה טיפה יותר ספציפי. הימני גדול יותר והגוון שלו יותר בהיר. אוקיי. וגם הקוטר שלו רחב יותר. יפה מאוד. וגם ניתן לראות, אני לא יודע אם זה יחסי, אבל הקוטר של ה... אני... של הראש שלו, בטח יש לו איזה שם אחר, אבל הקוטר של הראש שלו הוא יותר גדול משמעותית מהגזר שהיה באור. יפה. אז קודם כל יש לנו הבדלים בקוטר ובגודל, ודבר נוסף, יש לנו הבדל גם בצבעים. אני הייתי רוצה לקחת אתכם להבדלים, כך שמתארו גם את מה שכתוב כאן בכותרת, ויהיו מאוד מאוד מכוונים לכותרת. הגזר הראשון בחושך, והגזר השני באור. איזה תופעה התרחשה בגזר שהיא קשורה לאור? האם זה הגודל, הקוטר, הצבע? האם אתם יכולים להבחין משהו שקשור לגזר באור ובחושך? אלונה, בואי תגידי לי אם את רואה איזה משהו שיכול להבדיל בין הגזרים שקשור לכותרת. אור, אור עשה עבודה נפלאה, הוא נתן לנו הבחנה ביניהם, והבחנה הייתה מצוינת. עכשיו אני מתייחס לכותרת. כדי לעזור לכם כאן, אני אתמקד אתכם. ההבדל הוא כאן. אם אפשר לומר שמה שצומח להם מהקצה הוא שונה. שלגזר בחושך זה... יפה, מצוין. יותר צמיחה. יפה מאוד. הצמח שאנחנו רואים כאן, הגזר שלנו, בחלק העליון שלו,
אנחנו רואים שוני מאוד גדול במה שיוצא ממנו. בצד הימני אנחנו רואים עלים צהובים. בצד הימני אני רואה עלים שיש להם גוון ירקרק. בואו נחזור לרגע לתמונה. אני רואה בתמונה שיש לי שני גזרים, כמובן בגודל שונה, בצבע שונה, בקוטר שונה, אבל אם התייחסנו לכותרת, יש לנו שוני בצבע של העלים. אז לכן מה שאני כותב כאן, תמונה, עלים בחושך צהובים, עלים באור ירוקים. בסדר? אז זו התופעה הראשונה, תעתיקו את זה, ונעבור לתמונה הבאה. אוקיי, אז אחרי שכתבתם עלים בחושך צהובים וירוקים, אני עובר עכשיו לתפוחי אדמה, ושוב תפוחי אדמה בחושך ותפוחי אדמה באור. ננסה לראות עוד פעם, כמו שראינו מקודם, מיקודיות. מה ההבדל בין שתי תפוחי אדמה, בין האור לבין החושך? רגע. האם אנחנו יכולים לראות איזשהו גורם מבדיל? זה באדמה באור, וזה אדמה בחושך. האם אתם יכולים לראות הבדלים בצבעים שיש לנו בשני הדברים? בוא נשמע את אלישר. האם אתה רואה הבדל? יש הבדל בצבע ויש הבדל גם בגודל. יפה מאוד. הבדל בגודל אמרנו כי לקחו את תפוחי אדמה שונים, אבל ההבדל אוקיי. בצבע הוא בולט יפה מאוד, מצוין. לזה שבאור, אז משהו מצמיח הוא שרוף. יפה מאוד. משהו מצמיח באור, הוא מקבל גוון מאוד מאוד מוזר כזה, כמו נראה כמו שרוף, אבל אם מתקרבים אליו, רואים שהגוון הזה הוא גוון שונה, הוא יותר צבוע מאשר יש לתפוח אדמה שהוא היה בחושך. בחושך הצבע צהוב כבר ברור לנו, צהוב ולבן הוא ברור, כי הוא לא עושה פוטוסינתזה. כאן הוא גם קטן יותר באור, וגם כל התפוח אדמה, הצבע שלו השתנה מאוד, הוא כבר מקבל פיגמנט חזק, וכנראה שזה תחילה של התפתחות של צבע ירוק. והצבע הירוק מתחיל להופיע, רק שלא רואים אותו בבירור. יפה מאוד. אז ראינו גם אותו תופעה בתפוח אדמה, אני לא מציין את זה כי זה די דומה לגזר, ואני עובר לתמונה הבאה. בואו נסתכל לתמונה הבאה. ננסה לאפיין אותה גם כן. רגע, חזר לי לתמונה לא נכונה. שנייה. משהו קרה לרגע לתמונות, אז רגע. הנה. אוקיי. יש לנו פה נבטים. הנבטים האלו בחושך. לעומת הנבטים שבחושך, יש לנו נבטים שהם לידם, שהם נראים בצורה שונה. בואו נראה את הנבטים שלידם. זה אותם נבטים, אבל נבטים באור. מה ניתן לראות בהבדל בין נבטים באור לבין נבטים בחושך? הנבטים בחושך נבטו, ונבטים באור לא נבטו. בוא נסתכל. הנבטים בחושך רואים, כמו שאמר לישר. הנבטים באור בקושי. יפה מאוד. הנבטים, כמו שאמר לישר, פיתחו שורש נביטה ואולי אפילו אלים בצורה מוגזמת. באמת, ארוכים יש, מאוד. יש חומרים שמסגזגים בחושך. יפה מאוד. כמו למשל, כמו למשל שהאדם, בשביל להרדים את עצמו, אז בחושך הוא מפריש מלטונין, שזה חומר שמרדים אותנו.
נכון. שכשיש אור, בגלל זה לא ישנים עם אור דלוק. כשיש אור, הוא לא מופרש, ובחושך הוא כן מופרש. מצוין. אז בואו נראה מה קרה כאן באור, כמו שציין. נשאר ציין שעל נביטה כאן היא נביטה יחסית מאוד קטנה. אם מקרבים את התמונה, ושזה לא מה שעשינו קודם, אנחנו מגלים שעל הנבטים התפתחו גם נקודות ירוקות. כלומר, הצמח הזה גילה אור מיד. כלומר, הוא לא היה צריך לפתח את העלים שלו בצורה משמעותית כדי לחפש את מקור האור. לעומת זאת, כשאנחנו מגיעים אל התמונה של נבט בחושך, אנחנו רואים שבעצם התפתח לנו איזשהו חלק בתוך הצמח שהוא מחפש את האור. החלק הזה שבצמח הוא נורא בולט. תסתכלו, מי זה החלק הזה שבצמח שמחפש את האור? זה בעצם העלה, אותו העלה שיצא מקודם. העלה שיש לנו אותו כאן, שימו לב, אתם רואים, מופיע כאן העלים, אנחנו רואים פה את העלים, העלים פה הם צהובים. אז למה קיבלנו גבעול כזה ארוך יחד מחובר לעלה? כי הצמח בעצם חיפש לו מקור של אור. הוא מחפש, הוא מחפש, הוא מנסה ללכת לאיזשהו מקום, אולי בכיוון שהוא מנסה להתפתח, אולי יש שם האור. בעוד שהצמח שהיה מוקרם באור, לא היה צריך לטרוח ולחפש את האור. פשוט האור היה לידו. ולכן, כשאנחנו מסתכלים על העלה שצמח ממנו, העלה הוא קטן וצמוד אליו. אז זהו, מה שצריך לעשות זה לקחת עכשיו את הנתונים האלו, ופה אנחנו לוקחים נבטים. זאת אומרת שהצמיחה של הצמח נובעת דווקא ממחסור? נכון. אנחנו כותבים נבטים, ואנחנו כותבים ככה, באור עלה קטן, ובחושך עלה גדול. זהו, עד כאן להיום. אנחנו מאחלים אחד לשני שלנו חג אורים שמח. אני שמח שהצטרפתם. אנחנו נתראה בעזרת השם אחרי החג, אבל אני מבקש לראות את המשימה של הקרב. אתה יכול להחזיר רגע את השיתוף, לא הספקתי לצלם את הטבלה. אוקיי. אני מבקש, אנחנו עוזרים אחרי החג, אבל אני מבקש לראות את המשימה, גם את הגרף וגם את השיתוף שלכם של הנתונים, את אותם נתונים שכתבתם, וזהו, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול עכשיו. אוקיי, אז להתראות, להתראות בינתיים. חג שמח, תודה רבה. חג שמח, חג שמח. ביי ביי, חג שמח. ביי, חג שמח. חג שמח, כל טוב.